שלום, שוב יוסי. אני מסכם 29 יום בתהליך, 29 יום כיפים. התחלתי ב-102 קילו ו-800 גרם, כמו שאמרתי כבר. כרגע היום אני 89 קילו ו-400 גרם, זאת אומרת ירידה של 13 קילו ו-400. רשמתי לי פה כמה דברים שאני ארצה להגיד חוץ ממספרים שאתחיל איתם, אבל כשהתגייסתי הייתי בן 18, זה היה לפני 30 שנה, שקלתי 86 קילו. זאת אומרת 30 שנה כמעט אני סוחב איתי עודף משקל של כמעט 20 קילו, משמעותי מאוד. היקף הבטן שלי ירד מ-116 סנטימטר ל-94 בתוך פרק הזמן הזה. מידות מכנסיים החלפתי מ-46, 48, תלוי בגזרה, ל-44, שזה מכנסיים שהבן שלי לובש. הצטמקתי ועשיתי את זה בכיף. לא הייתה לי תמונה של המשקל שלי כשהתחלתי את התהליך, 102 קילו 800. חשבתי איך אני עושה שתהיה לי תמונה כזאת. לקחתי תרמיל גב, שמתי עליו ספרים וכל מיני דברים, שמתי על הגב וחיפשתי להגיע למשקל הזה כדי שיהיה לי תמונה, אמנם לא מאותו יום של ההתחלה, אבל שתהיה לי תמונה שאני יודע איפה הייתי פעם. אחרי שהגעתי למשקל וצילמתי את המשקל עם המשקל של ההתחלה, פשוט הורדתי את התרמיל מהגב כי הוא היה כבד. הסתכלתי עליו ואמרתי, את התרמיל הזה עליי אני לא שם יותר. זה הפעם האחרונה שאני שם את התרמיל. חוץ מזה, יש תופעות שקורות איתי לטובה. אחת מהן נחירות. אני הייתי רגיל לנחור כנראה מעודף משקל. כרגע אשתי אומרת שאני ישן כמו תינוק, אז גם בהרגשה שלי אני ישן כמו תינוק, שקט יותר, וגם לא עושה רעש לשכנה על המיטה. דבר אחר מוזר שגם כן לטובה, וזה משהו שלא חשבתי ואני גם לא ראיתי את זה כתוב באף מקום, ריח הזיעה שלי נהיה קצת יותר עדין. אם פעם תוך לא יודע כמה שעות בודדות, גם בלי הרבה מאמץ, אני לא מדבר על התקופה של רכיבה על אופניים, פשוט בבית, עבודות פשוטות, הזעתי והייתי צריך להחליף חולצה לפחות פעם ביום במקלחת. היום החולצות יש להם ריח של זיעה עדין יותר. תופעת לוואי, לא יודע איך לקרוא לזה, אבל זה גם כן חלק מהדברים הטובים שקורים לי עם הירידה הזאת במשקל. הגבול שאני שמתי לעצמי בדמיון, כי לא חשבתי שאני אגיע למשקל הזה, היה 90 קילו. כרגע אני חצי קילו 600 גרם פחות מהטארגט ששמתי, אבל המשקל שלי בגיל 18 קורץ והגוף הולך לשם. בלי הרבה מאמץ, אני לא עושה שום דבר אקסטרה חוץ מלאכול את ה-500 קלוריות ליום, פלוס מינוס זה יכול להיות 510, 490. אני לא מרגיש רעב, אני מרגיש טוב, ואני חושב שזה חלק מהתהליך, כי כשאתה מרגיש רעב או דברים כאלה זה פשוט לא עובד, וכאן זה עובד. אז אני כמעט חודש, יש לי עוד 10 ימים, אני מקווה שאני אגיע למשקל שאני רוצה להיות. בהצלחה לי ולכל מי שמשתתף בדבר הזה.